תסביר בחור ותיסע. איזה יפה. מה קרה? נו, זה חתונה, מה, אתה לא שם לב? הסיטואציה הזאת, סיטואציה של חתונה. שהחתן עומד בחופה והכלה צועדת אליו. בדיוק. כל חתן וכל כלה. מהממים שלי, אני לא מאמינה שאתם סוף סוף מתחתנים. אני אוהב אתכם הכי בעולם. מאחל לכם חיים מאושרים ומדהימים. כמה אני שמח שהיום הזה הגיע. Today is the day. אז מר וחן היקרים, אני מתרגשת. שפע של אושר ובריאות ואהבה. ושיהיו לכם נישואים מאושרים. ושאתם תהנו ביום הזה. תהנו ביום הזה הכי שבעולם. מאור וחן, אהובים שלי, הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, בעזרת השם, שנה הבאה בן שכר. אוהב אתכם. ים של מזל, ים של שמחה, ים של בריאות, ים של אושר, ים של ילדים, ים של שלווה, כל הימים שיש. אז חן, תתנהגי לו יפה, תשמרי עליו, תפנקי אותו, אל תדרשי ממנו שום דבר, שלא יעשה שום דבר בבית. מאור, אתה צריך לתת לה... לא לעשות שום דבר בבית, שלא תנקה, שלא תבשל, שלא תעשה שום דבר. בקיצור, תשיגו כבר עוזרת, יאללה. או עוזר. אנו, לא פוליטיקלי קורקט, כן? אני אוהבת אתכם, את שניכם. אני הראשונה שידעתי עליכם. שתהיו שם אחד בשביל השנייה בכל זמן. שהחיים שלכם יהיו מלאים בבריאות וסיפוק. שלא תפסיקו לאהוב וליהנות אחד מהשנייה. אתם יודעים כמה אתם חשובים לי וכמה אתם בלב שלי תמיד. אני אוהב אתכם, אתם נועדתם אחד לשנייה. תהיו מאושרים. תהיו שמחים, תקומו מחיוך על הפנים, תוכלו לישון עם חיוך על הפנים, מחובקים ומתוקים כמובן. ותתפשרו, תמיד יש דרך באמצע, לא צריך לריב, רק לאהוב. עכשיו אתם אחד, אחד שצריך לתת לשני יותר מה שהוא נותן לעצמו, תמיד שהשני יהיה יותר מהראשון לעצמו, הבנתם? אם לא הבנתם, תבואו אותי, אני אסביר לכם. גם אני אגב. גם אני היום חוגגת יום נישואים, אנחנו פחות או יותר מתחתנים באותה תקופה. מה את נשואה? כן. מה, את נשואה כאילו את הסקטה? לא, לא. נשואה, כבר 5 שנים אני נשואה. שיהיה רוגע בבית. כמו אצלנו, באמת, ואף יותר, באמת, כל מה שיש. איך יש לכם רוגע אם את אומרת שהוא לא בבית? טוב, חן, מאור, שתמיד יהיו מאושרים ושמחים, ושיהיה לכם בית מלא, שכן תהיו בבית. אוקיי, יש לנו ילד. איזה ילד יש לך? יש לי ילד. חן, מאור, האהובים שלי. שיהיה לכם מזל טוב. ובריאות. אושר. ושמחה. והכלה, להכיל אחד את השני. נכון, להכיל אחד את השני. נכון, אינדיבידואל. ושתאהבו אחד את השני, תקבלו אחד את השני. נכון, ושלא... ולא תעשו קטעים אחד לשני. נכון, בדיוק ככה, שלא תעשו קטעים. נכון, בדיוק ככה. נכון, ושרק יהיה אושר ונחת. נחת, זה מה שיש לי. וילדים בריאים ומאושרים. יאללה, סעו, סעו להתחתן.